אתאיסטית, כי אז הטענה לסתים אתם תופסת. אך אם התפיסה היא ברוח האמונה, יהיה העולם מוכן לקבל שמבית ישראל במושג ההשגחה, ביסוד האדם במוסד ההשגחה, מושג זה אינו קיום בלי ארץ ישראל. זה הוויכוח. ורש"י כאילו חזה לפני 920 שנה, מאז עברו 40 שנה ויותר, מאז שהוא כתב את הדברים, שנה שוב נעמוד לפניו. בעיית היסוד היא איפה, האם ממשיכים בוויכוח לסתים אתם, או שתופסים את הייחוד היהודי, את המסלול הנפרד, ואז יש סיכוי שיקבלו אותנו כחלק מן המזרח התיכון. זה נראה מאוד בלתי מדיני ובלתי רציונלי, דהיינו הגיוני, שכלתני, אבל אני העוסק במדיניות כבר 20 שנה, ומשוכנע היום תמיד שזה המפתח. בא דוקטור יעקב הרצוג ואומר לנו, מה שורש הוויכוח על ארץ ישראל בין היהודים לבין הגויים? אם הוויכוח הוא מטריאליסטי, כוחני, חומרי, אם הוויכוח כאן הוא כל דאלים גבר, כלומר מי שיש לו יותר כוח, אז ממילא מה? הוא מנצח ושולט, אז הטענה הזאת, תירוץ של רש"י או של רבי יצחק במדרש, לא תופס. אבל אם הוויכוח הוא אמוני, אם הוויכוח כאן על ארץ ישראל הוא ויכוח דתי, וזה שורש הוויכוח, אז התשובה שרש"י מביא מפסוק בתהילים ומכך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והוא נותן את הארץ לאשר ישר בעיניו, הוא המחליט ולא מישהו אחר, אז זה אחרת לגמרי. בוא נקרא משפטים מדבריו ואני תכף ארחיב את הדברים יותר. הוא אומר ככה, אם זה תלוי, קשור בתפיסה היסטורית, אני קוראת בשורה השנייה. אם דוקטור יעקב הרצוג, עמוד 4, איפה שכתוב דוקטור יעקב הרצוג, בשורה השנייה. הבעיה קשורה בתפיסה היסטורית. אם היא ברוח האמונה, או אם היא תפיסה היסטורית מטריאליסטית חומרנית. מה שורש הוויכוח? האם הוויכוח על ארץ ישראל, זה כמו הוויכוח או המלחמה על פוקלנד באזור ארגנטינה, בין אנגליה לבין מי זה היה שם? לא זוכר וכולי. מה? אם זה ויכוח על איזה אי באיזה מקום, אז אין על מה לדבר. ברור? כי אז מי שיותר חזק, מה עושה? כובש את המקום. אם התפיסה היא מטריאליסטית, אז הטענה לסתים אתם תופסת. אך אם התפיסה היא ברוח האמונה, יהיה העולם מוכרח לקבל שמבית ישראל במושג ההשגחה, ויסוד האדם במושג ההשגחה, מושג זה אינו קיום בלי ארץ ישראל. אבל אם הוויכוח הוא דתי, האם הוויכוח הוא על מה? על התנ"ך. אם הוויכוח מי הוא העם הנבחר ולכן מי גר בארץ הנבחרת, ברור? אז התשובה הזאת היא מה היא? זה תשובה שהגויים מה יעשו? מבינים ומקבלים אותה. ונמשיך. בעיית היסוד, עכשיו הוא אומר, זה הוויכוח. ורש"י כאילו חזה שלאחר 920 שנה, אנחנו מאז שהוא כתב את הדברים, את תפשין כף משהו, לפני מלחמת ששת הימים, אז אנחנו מדברים כמעט 1,000 שנה, ברור? רש"י כמעט לפני 1,000 שנה, רש"י לפני כמעט, חזה שזה שורש הוויכוח בין מה למה? על ארץ ישראל? בין הגויים לבין עם ישראל. נראה שגם רש"י חזה בהמשך השיעור, שבגלל שבימיו התחילו מסעי הצלב, והצלבנים כבשו כאן את מה? את ירושלים, הקימו את מדינת ירושלים, זה גם קשור לדבר הזה, אבל עוד מעט נראה את הדברים יותר. עכשיו בואו נמשיך הלאה. אומר דוקטור יעקב הרצוג, בעיית היסוד היא איפה האם ממשיכים בוויכוח לסתים אתם, האם הוויכוח על ארץ ישראל זה אתם גזלנים, הכל כוח, אז אתם מבינים, בעולם הורגים, רוצחים,
פעם איזה סטטיסטיקה, כמה ערבים הורגים בינם לבין עצמם במשך שנה. זה מאות אלפים. מאות אלפים הם הורגים אחד את השני בכל מיני מקומות בו... מה? בורג היה אומר, אני מאחל לשניהם בהצלחה. פעם שהיה מלחמה בין... אמרו, זה נלחם כנגד זה וכו', ושניהם היו שונאי ישראל, אז הוא אמר, אני מאחל לשניהם שיהיה להם בהצלחה וינצחו אחד את השני. בקיצור, נחזור לעניין שלנו. אז חבר'ה, אני מוקלט, אז אני קצת צריך איזה... נחזור לדברים שלנו כאן. אז הנקודה היא, אומר כך, בעיית היסוד אופי, אם ממשיכים בוויכוח, נסתים אתם, ואז אתם מבינים. בונים מרפסת בירושלים, או ארבע דירות בירושלים, אז מה? כל העולם העומד על הרגליים. מוסיפים, קונים שתי בתים או בית בחברון, אז מה כל העולם, מה מעניין אותו? הכל הבעיות פתירות. אין שום בעיה, אין איראן שתופכים שם, אין עיראק, אין סוריה, אין אפריקה, שום דבר. מה שחשוב זה מה? זה שתי בית שגאלו או שקנו בכסף איפה? בחברון. או כמה מרפסות או כמה בתים שמה? שקנו בירושלים או איזה קרוונים שהעמידו באיזה מקום. ברור? אז זאת הנקודה. או שתופסים את הייחוד היהודי, את המסלול הנפרד, והסיכוי שיקבלו אותנו כחלק מהמזרח התיכון. הוויכוח בינינו לבין הישמעאלים היום, לבין הערבים, או לבין הנוצרים, זה אירופה הנוצרית, אירופה שמה שעשתה את כל השמדות ואת כל ה... הכי הרבה בתקופת האינקוויזיציה, או אוקראינים, שהיום מדינת ישראל רוצה לתת להם הלוואה של חצי מיליארד שקל, דולר, לעזור להם, אז כל הדברים האלה, כל הדברים האלה זה מה? זה השורש שלהם הוא דתי. עכשיו תשימו לב את המשפט שהוא מסיים. זה נשמע, זה נראה מאוד בלתי מדיני ובלתי רציונלי. אם תלך למשרד החוץ ותגיד להם, רבותיי, כל ההסברה שלכם מהי? היא שגויה. איך שאתם מתנהלים, ההתנהלות הזאת עם מהי? היא לא נכונה. לא התרפסות תעזור כאן, אלא קודם כל לדבר במה? לדבר במושגים האלה. הבייבל. לדבר איתם תנכית. לדבר איתם על זכותנו על ארץ ישראל. כשחיים ויצמן הגיע לאנגליה, לפני שהתחיל בכל הנושא של הצהרת בלפור וכל הדברים, אחד הלורדים הגדולים אמר לו, מה אתה מדבר לי על ארץ ישראל, הערבים נמצאים שם וכו', אז מה הוא ענה לו? כשאנגליה, כשלונדון, הייתה כאן ביצה אחת גדולה, שטיפסתם על העצים. כן, טיפסתם, אחר כך, קודם כל, שהוא מדבר, שלונדון הייתה כאן ביצה אחת גדולה, ואתם הייתם, טיפסתם על העצים למעלה, כבר היה לנו את ירושלים, את מלכות בית דוד ואת כל הדברים האחרים. אז אל תבלבל את המוח, אמא. עם הדברים האלה. כשמדברים בצורה כזאת, כשמדברים בצורה שאתה מדבר, שאתה מדבר מתוך ביטחון, אתה מדבר, זה הארץ שלי. יש לי כאן, אני בא עם קושן, אנחנו נראה את זה בהמשך. כשאתה מדבר בצורה כזאת, אז כל הטענות הם אחרים. עכשיו בואו תראו את המשפט שלו עד הסוף. עכשיו תחשבו מי כותב את זה. כותב את זה יהודי שהיה אחר כך מנכ"ל משרד ראש הממשלה. אז הוא אומר כך, זה נשמע מאוד בלתי מדיני ובלתי רציונלי, אבל אני העוסק במדיניות כבר 20 שנה, הוא כבר מההתחלה היה עסק מי שיסתכל בספר של הרב לבדד ישכון, אז יראה שהוא עסק עם הוותיקן, והיה אחראי למקומות הקדושים כאן של לנצרות וכל הדברים, היה כל פעם בכנסיות, נפגש איתם, ולאחר מכן
התקדם הלאה בכל מיני דברים, כל הזמן הוא עסק עם מי? עם גויים, עם כמרים, עם כל, עם כל הדברים הללו. זאת אומרת, אבל אני העוסק במדיניות כבר 20 שנה, משוכנע היום, משוכנע היום יותר מתמיד שזה המפתח. כלומר, תשובת רש"י, כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים, בא ללמד אותנו שמה? שקודם כל אתה תדבר תנ"ך. אתה מה? עם הגויים צריך להעמיד, קודם כל על מה הוויכוח? בכל דבר, בכל דבר שאתה עושה, אתה צריך לדעת מה השורש. לא ללכת בכבישים עוקפים וכל מיני, וכל מיני דברים. קודם כל להתעסק בשורש. השורש, הוויכוח על ארץ ישראל הוא מהו? הוא דתי. השורש של הוויכוח הוא דתי, הוא אמוני. לכן, רש"י בא ואומר את התשובה, משתמש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא ברא את העולם, ובתנ"ך שלו מה כתוב? שהוא נתן את ארץ ישראל לעמו. עכשיו, זה שהעם שלו חוטא, אז יש זמנים שמה? שהיא נלקחת ממנו, זה משהו אחר. אבל היסוד, השורש מה? זה מה יש. אגב, שמעתי בשם מניטו. בשם? מניטו, הרב ליאון אשכנזי, שהוא אמר כאן דין, יפה. אני שמעתי את זה לפני המון שנים, אני לא שאלתי איפה זה כתוב אצלו, אני לא יודע, אני לא מתמצא בכתבים כל כך, אז הוא אומר, למה רש"י מביא פסוק בתהילים? אני לא צריך להגיד, לזרעך נתתי, הרי כתוב בתורה, לזרעך מה? נתתי את הארץ הזאת. זה מה שהיה צריך, רש"י היה צריך להביא. חסרים פסוקים בתורה שבהם כתוב בצורה מפורשת שמה? שהארץ היא של מי? שלנו? אלא הוא אומר כאן דבר שצריך מאוד מאוד ללמוד ממנו, במיוחד האנשים שלנו. זאת אומרת, כשאתה מדבר עם גוי, אתה צריך לדבר במושגים שהוא מה? מבין. ומכיוון שהגויים הם אוהבים את מוסר התנ"ך, הספרים ישעיהו, תהילים, כל הספרים הללו, רש"י בחר דווקא להביא פסוק מתהילים, כי הפסוקים האלה מה? מדברים עליהם. מדברים עליהם יותר טוב. זה כמו, לדוגמה, אדם מגיע לישיבה, מישהו אחד שלא יודע מה החיים שלו, בא ושואל איזו שאלה, אז מה עושה הבחור ישיבה? יתחיל במהר"ל, בזוהר, ברב צדוק, וכל הדברים. ההוא שמולך מה? הוא לא יודע כלום. דבר איתו קודם כל במושגים, בדברים שמה? שהוא יבין, כדי שהדברים יתיישבו אצלו על הלב. אז זאת הנקודה מה שרש"י מלמד אותנו, וזה גם מה שיעקב, זה מה שאומרים שם המפרשים בפרשת וישלח, כשיעקב נפגש עם לבן, הוא אומר לו, עם לבן גרתי, מביא רש"י, שמה הוא אומר לו, עם לבן גרתי ואת הרגע מצוות שמרתי, מה מעניין את עשיו? עשיו בא עם 400 לוחמים על סוסים. מה אותו מעניין באמת, כן שמרת מצוות, לא שמרת מצוות, זה מה שבראש שלי? לא. גם עשיו יודע שהוויכוח בינו לבין יעקב זה באיזה תחום? התחום הדתי האמוני. יעקב נבחר בגלל מה? בגלל שמה? שיצחק והקדוש ברוך הוא בחרו בו? בגלל שומר, שהוא אומר, שומר תורה מצוות. אגב, מפרשים שם על רש"י מסבירים מה יצחק אומר לו שם בברכה? מתי אתה תזכה, והיה כאשר שהוא תריד, כן? ופרקת עולו מעל צוואריך. רק שמה, כשיעקב או עם ישראל ירד, אז אתה תעלה, נכון? כשיעקב אומר לו, אם לבן גרתי ואת הרעיון מצוות שמרתי, מה הוא אומר לו במילים אחרות? אני עדיין הולך בדרך של אבא, בדרך של הקדוש ברוך הוא,
אתה לא יכול לעשות לי מה? שום דבר. וזה הוא מבין הכי טוב. זאת אומרת, כשאתה בא ומדבר באיזה צורה, אתה במה שנקרא ניכרים... עשיו לא היה גוי. מה? עשיו לא היה גוי. היה יהודי כשר. עשיו היה יהודי מומה. אמא שלו לא הייתה יהודיה. זה מה שאני אומר לך. נקרא, בעל החיים מומר, אבל הוא איתה. באותו זמן היה את ה... היה לו הזדמנות. כתוב בספרים שעשיו היה לו את היכולת, היה לו את הזמן, את היכולת ואת האפשרות להיות ישראל. אבל במעשים שלו, למה הוא גרם? הוא גרם שהוא עזב. לא, אבל יש לו יסוד יהודי. אני לא אמר לך שלא. לא, הוא לא גוי, אתה אומר. אני, בהלכה הוא מוגדר כיהודי מומר. יהודי מומר, יש הגדרות. בקיצור, אז הנקודה היא שוב נחזור לדברים שלנו. טוב, אז בקיצור, ראינו כאן את דברי דוקטור יעקב הרצוג. אגב, בדפים שכאן בארבע ומה שצילמתי, יש שם בספר עוד כמה דברים, הוא כותב כמה דברים יפים. הוא היה, אמרתי, אחראי על המקומות הקדושים כאן, במדינת ישראל הוקמה, והוא מספר שבפעם הראשונה הוא הגיע לוותיקן אחרי הקמת מדינת ישראל. והוא אומר שהוא הגיע לוותיקן בהתחלה, דיברו איתו על פלסטינה, דיברו איתו בחוסר כבוד ובכל הדברים, ואתם מכירים את הגוי, ברגע שהם על הסוס למעלה, אז אין הרבה חוכמה. אבל, נדבר, נספר, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא הגיע לוותיקן, אחראי על כל המקומות הקדושים, וראית, הוא אומר, אתה רואה איך שכולם מתחנפים אליו, מדברים אליו במתק שפתיים, למה? כי הכנסייה, הוותיקן פחדו שהוא יעביר את השליטה למקומות הקדושים, לא להם, אלא ליוונים, לכנסייה היווני, לפטריאך היווני, שהוא היה כל הזמן במה? היה במלחמה איתה, הוא טוען שהוא הפטריאך, כן, הוא אנחנו אומר, מי הם, ממתי הם, הוא מביא שם זמנים וכולי. והוא גם היה כל השנים, מלפני הקמת המדינה, והקמת המדינה נאמן למדינת ישראל. אז הם רעדו ממנו, זאת אומרת, אתה רואה איך שמה הם? הם נהיו מופת סופים, מדברים אליך יפה, הם מבינים שהכל מה? השתנה, והם כל הזמן חוששים, זה לא כמו שבהתחלה שרצו לבנם את ירושלים ורצו הכנסייה נלחמה כנגד הקמת מדינת ישראל, הם ידעו שהם עכשיו בידיים שלנו, כל המקומות הקדושים שלהם אצלנו. אז זה גם כן שם בדברים, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. טוב, עד כאן. רק אולי אפשר להוסיף שבעצם כל הפסוק של רש"י מביא זה עוד רגע, אנחנו נגיע לזה עוד רגע, עוד רגע, עוד נגיע לרב חרל"פ וכל הדברים האחרים, אבל עכשיו, יש לנו כאן עוד טענה, ועכשיו תחלק את הדף הנוסף, רק בוא נראה באיזה עמוד זה. חמש. בעמוד חמש, טענת ליסטים אתם, כן, בדיוק. עכשיו, רש"י אומר שאם יאמרו אומות עולם לישראל, ליסטים אתם. מה זה ליסטים? זה גזלנים. או במילים אחרות של עמנו בצורה יותר מעודדת, כובשי. אתם כובשי. עכשיו, מה זה הטענת הליסטים הזאת? כלומר, קודם כל, לכאורה זו לא טענה. הרי כל אומה כובשת מקומות וארצות ממי? ממדינה אחרת. כיבוש מלחמה זה חלק ממה? כיבוש מלחמה זה חלק מהדברים מיחסים בין אומות, אז מה זה הליסטים? והשאלה היותר קשה, אומות שהליסטות, כלומר שהגזלנות, זה המקצוע שלהם, הם באים ומטיפים לנו מוסר. הרי מה תגיד? הוא בא ואומר לך ליסטים אתם, אז אנחנו נגיד,
טול קורה מבין עיניך. אתה בא ואומר לי, טול קסה מבין שיניך, טול קורה מבין עיניך, אתה יותר גרוע פי 20, בוא תבדוק את כל, את כל הארץ שלך על מה היא מורכבת, נכון? מה זה הטענה הזאת? אבל אני רוצה קודם כל להתחיל בממד היסטוריה ארכיאולוגי. כשאנחנו בודקים במקורות החיצוניים, אנחנו מוצאים שבתקופתו של רבי יצחק, ראינו, בתקופת המדרש ובתקופת חז"ל, הביטוי ליסטים אתם, זאת הייתה טענה שגורה בפי מי? בפי הגויים כלפי עם ישראל. בואו נראה את המקורות. מתי יצחק? מה? מתי הרב יצחק? יש לי כאן, תכף תראה את המקורות, אז אני אראה לך בדיוק את השנים. כאן כתוב את זה, עוד שנייה. אני קודם איפה שכתוב, אחד טענת ליסטים מתי מצויה במקורות חיצוניים. כולם איתי? ברוך אותנו לכולם שהכל נראה. בדפים החדשים? בדפים החדשים, הוא אומר שזה הדף הראשון, לא הדף הזה, הדף ה... כן, כן, הדף הזה, הדף הזה. הדפים החדשים. איפה הדף הזה חסר? חמש. איפה? חמש. לא, לא, לא חמש, אבל נתת לך גם דף בודד. איפה הדף? הבודד, איזה? הבודד הזה, כן. הבודד לפניך. הכל בסדר, שמואל אנחנו סומכים מהנה. שמואל יחלק. שמואל יחלק את כל הדפים כמו שצריך. טוב. מה זה טענת ליסטימה? עיון במקורות מתקפתו של רבי יצחק מתקופתו של רבי יצחק מלמד שהביטוי ליסטים אתם כלפי עם ישראל היה רווח באותה תקופה, במיוחד בתקופת התלמוד. אנחנו מדברים על המאה השישית לספירה, בסדר? זאת התקופה, ואנחנו נראה את הדברים. פרקופיוס, היסטוריון ביזנטי בין המאה השישית לספירה, מתאר בספרו כתובת שראה בלוב שבצפון אפריקה, בנכתב, בכתב עברי עתיק פיניקי, על שני עמודי שיש כך. כלומר, יש כתובת בלוב, באפריקה, וזה לא איזה כתובת קטנה, אלא יש שם שני עמודים, עמודי שיש גדולים, ושם מצויה הכתובת הזאת. מה כתוב שם? כתוב שם כך, אנחנו האנשים שנסנו מפני הליסטים יהושע בן נון. כלומר, באפריקה יש שם מבנים גדולים ויש שם שני עמודי שיש, ואלה שגרו שם כותבים, אנחנו העם שנסנו מפני הליסטים יהושע בן נון. המקור הזה חוזר בעוד מקור, במקור ביזנטי נוסף שמיוחס לאדם המכונה יוחנן מאנטיוכיה, נמצא ניסוח דומה. אנחנו הכנענים שרדף אחריהם יהושע הליסטים. ומהמקורות האלה זה מסתדר עם הירושלמי. הירושלמי אומר שכתוב בירושלמי שביעית פרק ו' הלכה א', שלוש פרסטיגיות, הכוונה אגרות, שלח יהושע לארץ ישראל עד שלא ייכנסו לארץ, מי שרוצה לפנות ייפנה, להשלים ישלים, לעשות מלחמה יעשה. הגרגשי פנה והאמין לו על הקדוש ברוך הוא והלך לו לאפריקה. כלומר, יהושע בא ונכנס לארץ ישראל, ואז הוא שולח ניירות, ולא כמו שצהל עשה היום, שלפני שהוא בא לכבוש מקום, הוא כותב באיזה שעה, מתי הוא הולך לכבוש וכל הדברים האלה, לא? הוא בא ואומר להם ככה, חבר'ה, יש לכם שלושה אפשרויות. מי שרוצה מה להתפנות, מי שרוצה להילחם, אין בעיה, להילחם. מי שרוצה להתפנות, לא רוצה להילחם, ורוצה לקחת את כל הדברים שלו, את כל הרכוש שלו, ולעזוב, יש עכשיו מסדרון הומניטרי, אנחנו לא ברוסיה, לא הרוסים, זה לא רוסיה ואוקראינה שמפציצים שם אחד את השני, אלא מה? אתם יש לכם אפשרות לעזוב את המקום, נותנים לכם זמן להתארגן, תעזבו. והדבר השלישי, מי שרוצה לעשות שלום, רוצה להשלים, ישלים.
רק השלום זה לא השלום של מדינת ישראל. השלום זה לא שלום של אוסלו. השלום של יהושע, הם צריכים להפסיק לעבוד עבודה זרה, והם למעשה מה? העבדים לא, אצל הגבעונים זה יותר בגלל שהם רימו. אבל הם רימו, הם לא באו בצורה מסודרת, אלא הם רימו. אבל שמה זה מס ועבדות. הם צריכים מה? הם צריכים לעבוד, לשלם מיסים, כל הדברים האלה, זה מה שיש. יש גם שלוש אפשרויות. אתם רוצים? תפדל. אתם לא רוצים? מלחמה, נכון? אומר הירושלמי, הגרגשי, פנה והלך לו לאפריקה. כי לומדים את זה מאיפה? אם תסתכלו בתנ״ך, מוזכרים שבעת עמי כנען, ובהמשך מוזכרים רק כמה? שישה. רק שישה, בלי הגרגשי. אז למה מוזכר בהמשך שישה? כי הגרגשי החליט שאני לא רוצה להילחם, והתפנה. וזה העמודים, זה הכתובת, זה מסייע לכתובת שנמצאה בלוב באפריקה. אנחנו האנשים שנסנו מפני הליסטים יהושע בן נון. ברור? אז זה מסתדר. אגב, יש עוד גמרא בסנהדרין שלא קשורה למלחמות יהושע, ושם הגמרא, תראו בפסקה האחרונה כאן, בהקשר זה מצאנו בגמרא מקום נוסף, באדם המכונה מין, מין זה בדרך כלל נוצרי, מכנה את פנחס בתור ליסטים. מה כתוב בגמרא? אני עצמי ראיתי את ספרו של בלעם, והיה כתוב בו, בין 33 שנים היה בלעם החיגר, כאשר הרג אותו פנחס הליסטים. כלומר, כשפנחס הורג שם במלחמה, אז פנחס הורג את מי? את זמרי בן סלו וכו'. והרי מי שיעץ שם את כל העצה הזאת למואבים, את כל הדברים, זה היה בלעם. אז כאן, במקור הזה בגמרא בסנהדרין, הוא גם כן מה? הרג את בלעם. ושם, כתוב שם, אותו מין אומר, מכנה את פנחס בשם הליסטים. כלומר, הביטוי ליסטים, כשמישהו מישראל היה פוגע בגוי, הורג אותו, או כובש את ארצו, או כובש את עמו, הוא מכונה בשם הליסטים. יוצא שהביטוי של רש"י, שרש"י משתמש במילה ליסטים, זה לא איזה המצאה. זה ביטוי שאנחנו מוצאים את זה במקורות חיצוניים, וגם בחז"ל, גם בגמרא בסנהדרין. ברור? ואגב, במדרש לא מופיעה מילה ליסטים, מופיעה מילה אחרת. רש"י השתמש במילה ליסטים, כן? על פי הגמרא מה בסנהדרין, ותכן על פי ידיעות נוספות שהיו. אז בקיצור, אז שאם אמרו אומות עולם ישראל ליסטים אתם, שכבשתם ארצות לא שלכם. מה זה כבשתם? אומר החתם סופר, מה זה כבשתם? לקחתם. כיבוש זה קניין מקובל. הרי כל אומה מבין אומות העולם, מה עושה? כובש את ארצות אחרות. תלכו ותבדקו איפה המדינה האורגנית ואיך לאחר מכן היא גדלה. אז איך היא גדלה? הם כבשו. אז בין אומות, כיבוש זה דבר מקובל וזה חלק מהקניינים. כמו שיש קניין משיכה, קניין הגבה, כך יש בארצות איזה קניין? כיבוש. וכיבוש מלחמה קונה. אז למה הם אומרים כבשתם? שואל החתן סופר, צריך להגיד, לקחתם. ובית, אז מה הטענה שלהם כלפי עם ישראל? הרי כמו שהם כבשו, אז עם ישראל מה עשה? גם כבש. הם נלחמו וכבשו מקומות שלהם. אותו דבר עשה עם ישראל, אז מה יש לנו כאן? אז נאמרו על זה, ובית, שואלים, זה תמיד אצל הגויים. אם אתה מוצא איזה טענה אצל הגויים, תראה שהם, את מה שהם טוענים, הם עושים. תהפכו את הדף בצד השני בעמוד 10. אני לא יודע, לא עמוד, אני לא זוכר איזה עמוד כתוב אצלך, כי עשיתי את זה בסוף המאמר.
32. 32, נכון. ועד רבה, על פי דברי חזל, אין הליסטים של קשרות הארץ שלנו מחלקו של שם. אתה טוען שארץ כנען היא שלך, ארץ ישראל שלך? ארץ כנען כתוב בתנ״ך שהיא הייתה בחלקו של מי? של שכם. אתם בני מה? בני יפת. או בני חם, נכון? אז מי כאן הליסטים? אתם, לא אנחנו. אנחנו, זה שלנו. ונאמרו על זה כל מיני תירוצים. אני רק אגיד דוגמה אחת, תירוץ אחד. לא אכנס יותר מדי, אני רוצה יותר להתעסק כאן בנקודה, בכמה נקודות מהותיות. היפה תואר, רבי, היפה תואר זה הרב אשכנזי מטורקיה, שיש לו פירוש מאוד יסודי על המדרשים, כל מדרשי רבא וגם רות רבא וקהלת רבא וכל האחרים. הספרים שלו לא כל כך ידועים, הוציאו את זה עכשיו מחדש, עבדו על זה 20-30 שנה, דווקא חבר'ה מנטור קרטה בירושלים, תולדות האום, החבר'ה האלה, הוציאו ספרים בצורה מאוד מודרת וכו', ויש לו שם דברים נפלאים. הוא בין השאר כותב כך, הוא כותב ש... בוא נקרא את ההסבר שלו כאן באלף. היפה תואר בעמוד, מה זה 30? אין לכם, אז אני אעשה את זה בעל פה. בקיצור, הוא מסביר, כשאומה כובשת, לא יכול להיות שאני אכן. 31 למטה. בסדר? אז הוא כותב כך. אומר כך. כשאומה כובשת ארץ של אומה אחרת, היא שולטת עליה ושמה אותה למס עובד. היא אינה הורגת ומגרשת, אלא רק את מי שנלחם ומתנגד לה. ואם יושבי הארץ מקבלים עול מלכותם, הם משאירים אותם בארצם. אולם ישראל לא עשו כן, אלא גירשו אותם ממקומה. כלומר, בדרך כלל, כשאומה כובשת ארץ, מה היא עושה? שולטת על המקום. או העם שנמצא שם מעלה למס, נכון? אם יש מרידה, אם יש דברים אחרים, אז היא נכנסת מהם עד הסוף. אבל אם האומה, מה בא ואומר, הם נלחמו והפסידו, נשאירה אותם. אבל ביחס לשיבת עמי כנען, מה כתוב? לא תחיה כל נשמה. שם מצווה מה לעשות? להרוג אותם, מלחמת. נתנו לך את הברירה הייתה לפני שנכנסנו. אגב, זה מחלוקת רמב״ם ורמב״ן, לפי הרמב״ם, אני לא זוכר מי אומר מה, לפי אחד, יהושע פעם אחת אמר את זה לפני הכניסה לארץ וזה גמר, ולפי השני, כל פעם לפני כיבוש כל עיר או כל מקום, היה שולח את מה? את האגרות האלה. לא פעם אחת בכניסה לארץ, אלא מתי? לפני כיבוש כל עיר, כל מקום. אבל לענייננו, אז באים בטענים, למה אתם מסתים? אחרי שניצחתם אותנו, מה עשיתם? גירשתם. או גירשתם או הרגתם אותנו, ברור? לכן אתם מסתים. יש עוד כמה דברים, אני לא אכנס לזה יותר מדי. אבל אני רוצה לומר, הסבר יפה כותב האדמו"ר מלובביץ', תסתכלו, תהפכו את הדף לצד, בדף שהייתם. להבדיל היום אנחנו מחזירים אותם. מה? עזוב, היום הכל הפוך על הפוך, אבל נגיע לסוף. אתה מבין, רק קראתי ידיעה אתמול שהאוקראינים ברוב חוצפתם מבקשים הלוואה של 500 מיליארד שקל ממי? מישראל. ומה אדון לפיד עונה? אנחנו נדון לזה בכובד ראש כי אנחנו מה שסבלנו ואנחנו נעזור להם. ממי? ממי? האוקראינים? מה? מי ביקש האוקראינים? כן. אין אומה מבין כל הארצות האירופיות שהייתה מה? הכי אכזרית ועשתה את הכי פרעות והכי פוגרומים מהיהודים. היטלר ימח שמו אמר אוקראיני אחד שווה 10 גרמנים. זה מה שהיטלר אמר. אז תבינו במי אנחנו מדברים. טוב, עכשיו נחזור לעניין שלנו כאן. האדמו"ר מנחם מנדל מלובביץ', כולם איתי בג' שמה? כתב את ההסבר הבא.
הסביר שדברי רבי יצחק מכוונים לבית מיוחד שנתקיים בכיבוש ארץ ישראל על ידי עם ישראל, שאינו מתקיים בכיבוש חבל ארץ כלשהו על ידי כל אומה אחרת. נקרא את דברה. בהעברת דבר מאדם אחד לזולתו, באחד מדרכי הקניין, מכירה, מתנה, כיבוש מלחמה וכולי, אין משתנה דבר במהות החפץ. והשינוי הוא רק בבעלות. וכן בארץ, כשאומה כובשת ארץ מאומה אחרת, מהות הארץ לא משתנית. האומה השנייה יכולה לכבוש את הארץ ולהחזירה אליה. אך בשונה מכך היא ארץ ישראל, שעל ידי כיבושה משתנה מהותה. בוא נסביר רגע את הדברים. בקניינים, כשאני קונה במשיכה בהמה, אז הבהמה נשארת אותו דבר, רק מה ההבדל? קודם היא הייתה כאן, ועכשיו מה? היא עברה לאיפה? לצד השני. כשאני קונה בהגבה חפץ, ואין קניתי את זה, אז החפץ נשאר אותו דבר, לא השתנה. אלא מה? אני עשיתי פעולה שהעברתי את זה לרשותי. או עשיתי פעולה שמעבירה לבעלותי. אגב, התוספות במסכת שבת, הגמרא אומרת, הוצאה מלאכה גרועה. יש לנו למתת מלאכות, והוצאה היא מלאכה גרועה. למה הוצאה? היא הראשונה במשנה. כן, והיא הראשונה, כן. ולכן שואלים למה פתח בהוצאה, ואותו סמטרת הוצאה מלאכה גרועה. אם מסבירים הראשונים, מה ההבדל במלאכת הוצאה למשל לתוכן, או לחורש, או משהו אחר? כשאתה מוציא, הוצאתי מרשות היחיד לרשות הרבים, לא שיניתי שום דבר במהות החפץ. נכון? העברתי סל, מאיפה? סל עם פירות. מהבית לרשות הרבים, הסן מה קרה לו? נשאר אותו דבר. מה השתנה כאן? המקום. קודם המיקום היה כאן, ועכשיו המיקום הוא במקום אחר. לומר זה כשלקחתי גרעין, חיטה, וטחנתי אותו, אז מה קרה הוא? השתנה. שחרשתי, הקרקע מה? השתנתה. בכל דבר, בכל פעולה שאתה עושה, לא משנה בין המתת מלאכות, אתה משנה את מהות הדבר. ברור? אז זו הנקודה. אז בקיצור, הוא אומר כאן אדמו"ר מלובביץ', בכל קניין מהות הדבר לא משתנה, הדבר עצמו לא משתנה, הוא נשאר אותו דבר, גם בכיבוש. כבשת ארץ, אז מה קורה? עכשיו הממשלה והשלטון הוא אחר. קודם היו חיילים עם כובעים מסוימים, עכשיו חיילים עם תלבושת אחרת, נכון? אבל הארץ עצמה נשארה אותו דבר. וממשיך אדמו"ר מלובביץ', אבל, כן. אך בשונה מכך היא ארץ ישראל, אנו בשורה הרביעית, שעל ידי כיבושה נשתנתה מהותה. לפני זה הייתה ארץ ככל הארצות, עד שעם ישראל הגיע אליה, ועכשיו נשתנתה להיות ארץ ישראל. ושינוי זה הוא בפנימיותו ולעולם. מעתה אינה יכולה להשתייך לשום אומה אחרת. זאת אומרת, יש הבדל. כשיהושע כובש את הארץ, והארץ הופכת להיות ארץ ישראל של עם ישראל, קורה כאן שינוי במקום, באדמה. היא עכשיו שייכת רק למי? עם ישראל. לעם ישראל, הוא ממשיך. וגם בזמן הגלות, כאשר גלינו מארצנו, תרחק מעל אדמתנו, היא נקראת ארצנו ואדמתנו, ויתרה מזו, אסור לנוכרי להתיישב, להתיישב בארצנו. וזאת טענת אומות העולם, מסתים אתם, שכבשתם ארצות שבעת גויים, ביודעם שעל ידי כיבוש בני ישראל השתנתה הארץ במהותה שינוי תמידי להיות ארץ ישראל, ומעתה אינה יכולה להשתייך עוד לאומה אחרת. אם כן, נקלע מהם שייכותם לארץ לחלוטין, ולא ככיבוש שאר ארצות, שאפשר לחזור לכבשם, ואם כן, מסתים אתם. כלומר, בא כאן אדמו"ר מלובביץ' אמרנו רעיון עמוק. שעם ישראל כבש את ארץ ישראל, יותר שום אומה לא שייכת לאחד? לארץ הזאת. הוא לא מסביר איך, אני אוסיף קצת תוספת הסבר לדבריו. הגמרא, יש איזה ביטוי מעשי. הגמרא אומרת, אין בזמן שעם ישראל ישב בה, ואין בזמן שמה שעם ישראל גלה ממנה. בוא נראה בזמן שעם ישראל ישב בה. כתוב בתורה על ארץ ישראל בפרשת עקב, ארץ זה שמן ודבש, ארץ אשר לא תחסר בה כל כל. כלומר, התורה מתארת לנו מהי ארץ ישראל,
שיש בה הכל. הפירות שלה הם גדולים. אתם רואים שהמרגלים מה עושים? לוקחים, נוסעים, אשכול ענבים, כתוב וישאו במות, משניים. היום אנחנו שלוקחים ענבים, אז מה? אם אתה לוקח... היום יש באשכול שניים. כן, היום לפי המחירים יש באשכול שניים, אבל העיקרון, כשאתה לוקח אשכול של ענבים, אז אתה לוקח את זה ביד. אבל אז הם צריכים שני אנשים עם מות כדי לסחוב את זה. יותר הגמרא אומרת בכתובות, הגמרא מספרת בכתובות, שרבי חייא עבר בין ליד גפן, ליד כרם, אז הוא אומר שם עגלים בין הגפנים, הוא ראה שם את האשכולות, והיה נדמה לו, הם היו כאלה גדולים, הוא חשב שהם כמו עגל. אז אומרים לו, לא, זה אשכולות של ענבים. אז הוא צועק על האדמה. ארץ ארץ, למי את מוציאה את פירותייך? לערבים האלה? מה קרה לענבים? הם קטנו. במקום עגלים, הם מה הם נהיו? נהיו קצת יותר קטנים. שנה הבאה הוא בא למקום, הערבי הישמעאלי הזה רואה אותו, אומר לו, לך מכאן, לך מכאן, כבר הקטנת לי את הענבים, לא רוצה לראות אותך כאן. זאת אומרת, שהמציאות היא שארץ ישראל, בזמן שעם ישראל היה כאן, הלך בדרך התורה והמצוות, גם הפירות, מה הם היו? היו פנים. הם היו פירות. מה שנקרא, היית בא ופותח שולחן, היית צריך לא שולחן כזה של אשכנזים, כזה חצי כזה קטן, אלא מה? לפתוח. היית צריך כמו שצריך בדברים האלה. הצטדיון זה רגל. זה. כל המתיח מהמיליאן. בקיצור, אז זה מה שהיה מה? זה מה שהיה אז. עכשיו, רגע, ומה קרה בה? מה? לא שומע. אני אומר, גוש קטיף היה עיגולים, היום הם מזהים הרבה ומזהים כלום. לא, היום לא רוצים כלום, תכף אני אספר סיפור על גוש קטיף. עכשיו, יותר מכך. אבל לעומת זאת, ומה קורה בגלות? שעם ישראל גלה מארצם, אז יש לנו... אז כתוב בתהילים, ארץ פרי למלכה מרעת יושבי בה. עם ישראל גלה, ארץ ישראל הופכת להיות מה? שממה. הסופר מארק טוויין, שביקר בארץ שנת תרש כף זין, 1867 למניינם, אז הוא מתאר מה הוא רואה בארץ. תחשבו, 1867, כמה זה 150 שנה? כן? קצת יותר. אז הוא אומר כך, ארץ שממה אין את זה אצלכם. ארץ שממה שהאדמתה עשירה למדי, אלא שכולה שמיר ושייט, מרחב דומם ואבל. יש כאן עזובה שאפילו הדמיון אינה יכול להעניק לה תפארת חיים ומעש. ארץ ישראל יושבת בסק ובאפר, מרחב עליה כישופה של כללה ששטפה את שדותיה ועשרה את העצומת כוחה באזיקים, ארץ ישראל שוממה וחשוכת חמדה. כלומר, בא כאן סופר אמריקאי מארצות הברית, כאן מטייל בארץ, הוא אומר, מי החברים כאן? זה הצבר, זהו, הסברס, זה מה שיש כאן. אין כאן כלום. איפה הוא מטייל? הוא מטייל באזורים הפורעים של הגליל, בתבור, בכל המקומות הללו. ואז הוא אומר, הכל מה? הכל שממה. גם ליד הירדן הרב, גם ליד הירדן, הכל. ליד איפה שיש מים, אין צמח אחד. לא, הרי הצלבנים כאן ניסו לאחז, כאן לא הצליחו. אז מה הנקודה כאן? זאת הנקודה, זה מה שהגויים טוענים על פי ההסבר של האדמו"ר מלובביץ'. זה לא רק, ארץ ישראל פתאום ברגע שכבשו את המקום, אז למה היא הפכה? היא יותר רק שייכת לעם ישראל, יותר לארץ ישראל. או בלשונו שכפי שהרמב"ן כותב בפירושו על התורה, וכפי שכותב רבנו מחיה בביטוי מאוד יפה, עד שישובו אפרוחיה לתוכה. מתי ארץ תיתן את פירותיה? מתי תחזור לעצמה? כשעם ישראל חוזר. אז זה מה שטוענים האומות, ליסטים אתם. למה אתם ליסטים? כשכבשתם אותם, אנחנו לא יכולים להאחז כאן במקום. גם בזמן שמה שאתם לא נמצאים איפה? גם כאן בארץ. אז זאת הנקודה של הליסטים שקצת
בראנו אותה. אגב, ביחס למה שאמרת על גוש קטיף, הרי כידוע, שמעון פרס, שמעון פרס מה עשה? לפני פינוי גוש קטיף, הוא מכר, לא זוכר אם הוא נתן או מכר, לא יודע מה היה שם, את כל החממות, את כל הציוד שהיה שם לערבים. ואלה היו ערבים שעבדו אצל היהודים, איפה? בחממות. אחרי שפינו את המקום, אחרי שמדינת ישראל גרשה את המתיישבים מהמקום, באו הערבים. עכשיו, זה לא, תגידו, אנשים שמה? שלא יודעים, שלא מכירים, שלא עובדים נכון. זה אותם אנשים שעבדו איפה? בחממות. לא נתן כלום. היה רעיון עם מישהו כאן מקרני שומרון, לא זוכר הבן של מי, מישהו מקרני שומרון שהיה עיתונאי, ואז הוא ראיין את אחד המחבלים שם, את אחד אחר כך אחד מאלה שאחר כך ישב בכלא. אז הוא אומר, זה משמיים. אל תגיד אני לא יודע מה לעשות. אני מפעיל את הכל כמו שעשיתי אצל מי? ביהודים. כמו שעשיתי לפני כן. האדמה לא נותנת מולה. תראות, זה בדיוק הנקודה. טוב, זה היה הסבר אחד. אני רק רוצה לגבי התייר הזה מארצות הברית. הוא הכיר את המערב הפרוע. ואם הוא אומר על הארץ מה שהוא אמר, לעומת המערב הפרוע, אז באמת המצב היה גרוע. כלומר, היה לו עם מה להשוות. זה לא אחד שבא מאיזה ערבות ירוקות יפות ואומר, פה זה זבל. הוא בא מזבל ואומר, זה עוד יותר זבל. יפה, טוב. רבותיי, אני מבקש מכולם לעבור עכשיו, אני רוצה עכשיו לעבור עכשיו לדברי הרב חרל"פ, יש לנו עוד כמה דקות שנוכל להיות. הכל תלוי בנו, כולם רואים בעמוד 6? בעמוד 6. הכל תלוי בנו. רש"י מביא פסוק מתהילים, נכון? כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. כל הפסוק הזה קשה, לא מתאים כאן לדברי רש"י. הרי מה הגויים באים ואומרים? ליסטים אתם, נכון? אנחנו כל הדיון כאן רואים עם הגויים. מה כתוב בפסוק? לא כוח מעשיו יגיד לגויים, אלא כוח מעשיו יגיד מה? לעמו. איזה מין תשובה זו? והנה בחסידות אנחנו מוצאים כך. הרב חיים קמינסקי, כולם איתי, בספר זיכרון חיים על התורה, הוא היה, מי שרוצה לדעת מי זה היה, היה מתלמידי החוזה מלובלין, היה רב בקמינסק ובוולבר. אז הוא כותב כך, קשה, איזה תירוץ יש כאן לגויים? ראשית, הרי הם לא מאמינים בהשם. שנית, גם אם נאמר שהם מאמינים באחדות השם, הם לא יאמינו שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו את ארצה. אולי ניכר גויים שיש להם אמונה, מה, הם יאמינו הם טוענים שזאת ארץ שלהם, אז השם נתן לנו? אלא כוונת רבי יצחק מישראל עצמם. אם יהיה לעם ישראל ספקות בגלל טענת לסתימתם, ויחשבו שמא כיבוש הארץ אינו ביושר, ולכן לא היו חזקים בדעתם לקחת את ארצם מן הגויים, באה התורה ומודיעה לנו שבדין וביושר יעשו אם ייקחו את הארץ מידם כרצון אביהם שבשמיים. כלומר, כל התירוצים, כל ההסברים שנראה עכשיו, באים ואומרים נקודה אחת. דברי רש"י מכוונים אלינו, קודם כל אלינו ורק אחר כך לגויים. אם יהיו לנו כל מיני אנשי מוסר, שיגידו שזה לא מוסרי, וזה לא מתאים, וזה לא שייך, וכל הדברים. ואז על ידי כך, מה יקרה? אם האמונה שלנו תתרופף במה? בצדקת הדרך, אז זה מה שכתוב בפסוק. כוח, זה מה שאומר רש"י,
כוח מעשיו הגיד לעמו, תדעו לכם, שמה הנקודה כאן, זאת ארצכם, בדין וביושר מה אתם עושים? אתם נמצאים כאן ואתם נלחמים כאן, וכל מה שאתם עושים. אותו דבר גם האדמו"ר מאוסייתי, מבית רוז'ין, באוהלי יעקב כותב את הדברים הבאים. הוא כותב את הדברים, הוא מתייחס לזמנים עוד לפני שקמה מדינת ישראל, הרי 2000 שנה היינו בגלות, אז זה מין טענה הזאת, נכון? אם אומות העולם אינם מאמינים במה שכתוב בתורה, מה תועיל תשובתנו זו? ואם הם מאמינים, הוא מוסיף, הייתה זו תשובה הגונה אחרי שכבשנו את הארץ וישבנו בה. אולם עכשיו שגלינו מארצנו והם יושבים בה, ואנו באים בתביעות, הם אמרו, על מה מיוסדת תביעתכם כל הארץ של הקדוש ברוך הוא? ברצונה נתנה לכם, וברצונה נתנה מכם, נתנה לנו. ניקח את המציאות בתקופת רש"י. עם ישראל נמצא בגלות, סובל מהגויים, הצלבנים כובשים כאן את מה? את ארץ ישראל, מקימים את מדינת ירושלים, ומה בא וטוען, מה אנחנו באים ואומרים לגויים? לא, זו הארץ שלנו. שנים. למה זאת הארץ שלכם? הראיה שאנחנו מה עושים כאן? שאנחנו כבשנו את המקום. זה שייך כשאתה נמצא במקום. זה שייך שמה, אבל כשאתה בגולה, אז הם יגידו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והראיה שאנחנו נמצאים עכשיו כאן, שהוא נתן לנו ולא נתן לכם. אלא, הוא מתרץ, אולם באמת התשובה היא בשבילנו, לא בשביל האומות. כלומר, אם האומות אולי אמרו, נסתים אתם על יפול רוחנו ולא נחוש לזה, כי להשם ארץ ומלאה וברא. כלומר, במילים אחרות, הכל מתחיל בנו. אם אנחנו נהיה נחושים, אם אנחנו נדע שזו הארץ שלנו, אם אנחנו לא נגמגם, אם אנחנו לא מה נעשה, לא נרעד מכל דבר שאומר האום, פעם היו אומרים אום שמו, לא מעניין אותם. יכבשו ויחזירו. אם כל הדברים יהיו בצורה שאתה תהיה מה, תדע, תאמין בצדקת הדרך, אז הכל ילך, אז תשכנע גם את הגויים. בוא נראה את הדברים האלה, הסביר הרב חרל"פ, בוא נקרא את דבריו. כמו שישראל, כולם איתי עם הרב חרל"פ מעיין הישועה, אולי נתחיל לא בפסקה הראשונה, כי אין לנו הרבה זמן, בפסקה השנייה. כדי לסתום טענת אומות העולם, כולם איתי? שארץ ישראל היא שלהם, פתחה התורה בבראשית, כמו שאמר רבי יצחק, לא יצריך להתחיל התורה אלא מהחודש הזה לכם. והאמרה הזאת היא תדירית. ובכל פעם שבני ישראל מתקרבים לארץ קודשם, באים העמים וטוענים, נסתים אתם, לנו הארץ ולא לכם. רק שישראל אוחזים בהכרת כוח מעשה מגיד לעמו, רק אז מסתתמות טענותיהם של העמים. וגם זאת היא מפלא הפלאות, שלא נאמר כוח מעשה מגיד לעמים, כי כוח מעשה מגיד לעמו. הרי מה הפסוק אומר? הפסוק אומר, כוח מעשה מגיד לעמו. נכון? והיה צריך להיות לכאורה לעמים, כי אנחנו מתווכחים עם מי? עם העמים. אז הפסוק הוא לא, לכאורה הוא לא נכון. אלא, אומר הרב חרל"פ, שאף על פי שהם בעצמם אינם יודעים, יגיד לעמו, סליחה, וגם זאת עם פילה פלאות, שלא נאמר כוח מעשה מגיד לעמים, ועם כוח מעשה מגיד לעמו, שאם אך ישראל יודעים ומכירים את כוח מעשיו, כבר מסתתמות טענותיהם של העמים, שאף על פי שהם בעצמם אינם יודעים ואינם מכירים את כוח מעשיו, בכל זאת, כיוון שיודעים העמים שישראל מכירים את כוח מעשיו, אשר יגיד השם יתברך לעמו, מרגישים הם בזה את שפרותם ומכירים את תפקידם שעליהם ניכנע בפני ישראל. וכמו שיהיה לעתיד שיאמרו כל העמים, יאמרו כל הגויים, בית יעקב לכו בנך ברושם. בא הרב חרל"פ ואומר לנו, אם עמו יהיו משוכנעים, אז העמים מה? גם יהיו משוכנעים. הכל מתחיל בנו. אתה רוצה לשכנע את השני? קודם כל תהיה משוכנע בעצמך, קודם כל תאמין בעצמך, ניכרים דברי אמת. מסופר על רבין, כשהוא היה שגריר ישראל אחרי מלחמת ששת הימים, הוא ביקש להיות שגריר ישראל בארצות הברית, הוא היה שם שגריר ישראל, יצחק רבין, כן,
הוא היה שגריר ישראל, הוא היה רמטכ"ל, הוא ביקש להיות שגריר ישראל בארצות הברית אחרי המלחמה. ואז הוא קיבל את זה. ואז הוא נפגש עם מישהו, עם יהודי, שהיה לו קשרים איתו שם בארצות הברית, יהודי דתי, והוא אומר לו, תשמע, אני לא יודע, אני לא מבין. הוא תמיד היה הולך עם לוגיקה, עם היגיון וכו'. אני הולך ומנסה לשכנע את האמריקאים, למה זה כל הגדה המערבית, ככה הוא התבטא, היא שלנו, אנחנו צריכים להיות, מראה לו, מביא לו מסמכי ביטחון, טצות וכל הדברים, ולא משכנע אותם. טוען את כל הטענות ההגיוניות בעולם, וזה לא, הוא לא משתכנע. אותו יהודי אחרי שמע אותו, שואל אותו, תגיד לי, בכל מה שאתה אומר, אתה מאמין בזה? אז הוא אומר לו לא. אז הוא אומר לו, אם אתה לא משוכנע, אתה רוצה מה? לשכנע אחרים. קודם כל זה, זה מתחיל בנו. זה מה שאומר לנו הרב חרל"פ. יש כאן דברים שנמשיך את זה. לא, עכשיו בשיעור הזה, אני אתן דוגמה מעשית קודם כל הדברים האלה באים לידי ביטוי בתורה. הרב, קודם כל הרב קוק כותב באורות, אם שטוחה היא הכרתנו, תראו כאן בהערה 18, אם שטוחה היא הכרתנו את עצמנו, שטוחה היא הכרת העולם את ערכנו. אם אתה לא מאמין, ההכרה שלך היא שטוחה, היא לא אמיתית, גם אותו דבר יתייחסו אליך. ואני חושב שזה פסוק מפורש בתורה. מה אומר משה רבנו? אין בני ישראל שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה? ואני ארז שפתיים. לפני, חוץ מהאני ארז, כלומר, קודם כל זה מתחיל שמה, שבני ישראל, העם שלי אני, אם הם לא מאמינים במה שאני הולך לעשות, איך מה? פרעה. אני אתן סיפור ודוגמה מעשית שהייתה באום, בדברים האלה, בזמן שלמדתי בישיבת ההסדר בקריית ארבע. בשנים תשל"ד לתשל"ז למדתי בישיבת ההסדר ניר קריית ארבע. ובצום גדליה בתשל"ז, היינו בישיבה, ואז אחרי זה החליטו שהם רוצים להתפלל מנחה במערת המכפלה, בצום גדליה. ואז הכניסה למערה לא הייתה מסודרת וסדורה כמו, היום עם כל, הדברים. הכל היה תלוי במצב רוח של מי? של המפקד שהיה שם במקום. ונפלנו על היום הכי גרוע. למה? כי באותו יום הם היו צריכים להשתחרר, חבר'ה עשו מילואים חודש, ובאנו שם להתפלל. בקיצור, החבר'ה מהמילואים ראו אותנו, היינו הרבה, היינו קבוצה של 15 חבר'ה, משהו כזה. אז החבר'ה המילואים ראו אותנו ואמרו, חבר'ה, אנחנו משתחררים היום, לא רוצים בלגנים איתכם, רוצים להגיע הביתה, עזבו אותנו. אוי ביי. בקיצור, מי שזוכר את הכניסה למערה, היא לא מאיפה שהיום, איפה שהכניסה שהייתה אחורית, יש שם חומה כזאת, לא כל כך כזאת גבוהה. זמביש, זאב חבר זמביש ונועם ארנון, שניהם קפצו מעל החומה, היה שם את הקבלים של, שיש שם את, את הרמקול של המואזין, טיפסו עליו, נכנסו שם, שם באמצע נועה מחליק, וזמביש ככה כמו בסרטים, תפס אותו באמצע ככה בין שמיים וארץ, ואחר כך הוא המשיך, נכנסו פנימה, פתחו לנו את הדלתות החיצוניות, נכנסו להתפלל, לא עשינו בלגן, לא שום דבר, בסך הכל מה עשינו שם, התפללנו, תפילת מנחה בצום גדליה, חזרנו לישיבה. למחרת התפרסם בכלי התקשורת שהערבים הגישו שאילתה למועצת הביטחון באום, והם טענו איך יהודים, איך הרשו ליהודים להתפלל במסגד מוסלמי. זה מה שהיה באותו זמן, הערבים רצו, ערערו על הזכות שלנו במערת המכפלה. בערב יום הכיפורים, זה היה בצום גדליה, בערב יום הכיפורים תשל"ז, מי שזוכר, המון מוסד של ערבים נכנס שם לתוך, לתוך המערה, ועשה שמות, קראו ספרי תורה,
ספרי תהילים וכל הדברים הללו, את הארון שהרב גורן הציב שם בתשעים כף זין, השחיתו אותו, ואחר כך הייתה הלוויה רבת משתתפים, גם עם כל מיני מנהיגים במדינה, תמנו את את הגבילים של הספרי תורה בבית הקברות העתיק של חברון, מי שזוכר. בקיצור, על רקע הפוגרום ועל הטענות של כל מיני ועידות מוסלמיות שונות שטענו שאין קשר בין היהודים לעיר חברון ולמערת המכפלה, התכנסה מועצת הביטחון בחודש חשוון תשל"ז בנובמבר 1977 למניינם. שגריר באום באותו זמן היה חיים הרצוג, הבן של הרב הראשי, הרב הרצוג, שהיה גם עורך דין בהכשרתו. באותו זמן מזכ"ל האום היה קורט ולדאי, מי שזוכר אותו אז, שוודי אנטישמי לא קטן, ומה עשה חיים הרצוג? לקח את הפסוקים בפרשת חיי שרה, שבו אברהם, מה עושה? קונה את המערה מאפרון החיתי, את החוזה שיש שם, וערך אותו, כמו שהעורך דין במקצועו, ערך אותו כחוזה בין אברהם לאפרון, בצורה כזאת, והוא הוסיף בנימה אירונית, אמנם החוזה לא נחתם באום, אך אעביר לכם את הטקסט, וכך אסיר כל ספק באשר למענותו של המסמך. זה הקושן של עם ישראל על מערת המכפלה שלנו, ואיש מכם עם זכות להטיף לנו על רצוננו להתפלל על קברי אבותינו. חוץ מזה, הוא דרש מקורט ולדאי, שאת המסמך הזה לא רק לחברי מועצת הביטחון שהוא ייתן, אלא גם למי? לנו. לכל האנשים, כלומר, כל המדינות שחברות באום. והוא הוסיף שם משפט אירוני לפני שהוא חילק את זה, פרטי העסקה שעליה מספר ספר בראשית, אומנם לא נרשמו במזכירות הארגון העולמי, אך זאת רק משום שבעת ההיא, משום שבעיתה היא לא נחשבה לעסקה בינלאומית. כלומר, בקיצור, מה שהוא עשה, לקח את מה, את הסיפור בפרשת חיי שרה של קניית מערת המכפלה, אך זה כחוזה משפטי, חילק את זה לחברי מועצת הביטחון ולכל חברות האום. ראו פלא. אפילו זה לא עלה לדיון איפה? במועצת הביטחון. ישר הורידו את הכל וכל הטענות נסתמו. זה מה שאמרנו כאן. זה מה שאמר, זה מה שלמעשה אמר הרב חלק. אם אנחנו מה? אם עמו משוכנע, אז ממילא מה? גם אחרים משוכנעים, הכל מתחיל במה? הכל מתחיל בך. כמה שהרב שילה כבר נמצא כאן, ועשר וחצי הגיע, אני קצת טיפה אחרי הזמן, אז אנחנו נמשיך בעזרת השם בשבילה. תודה רבה. יש מניין או אין מניין? יתקדל ויתקדש מרבה תלמד יברך נותי ועמים נותי ואשמח וכנה ויקרב משיחי בחייכון ובנכון מחיית כל בית ישראל בהקלה ומקרים רואמן יש מרבה מורך רם ועמים היה יתברך השתבח את פערי תרומה מכנסה ותדר ותעלה ותעלה שבן לקודשה בריחות לאלה מכל ברכתיו שאתה תשפוך אותנו ומחמתה לברעמם אמן על ישראל ברבנן ועל תלמידי אום ועל כל תלמידי אום ועל כל מנדוס את הקדיש עדן מכובתר ואתר ואלה אום וכל שם הרבה ונחמי תדע ברחמי וחיי לכם ונעם לכם ברכתה מכם ושמע ברעמם אמן יש לרבה מורך אמן מהיה עושה שלום רומם, עושה שלום נפו ישראל, אמן. אמן. תודה רבה.